נחשב את עלות האסטרטגיה. כתיבת כל 1260 נותנת לנו 2,500 שקלים. קניית 3 אופציות כל 1280 נותנים לנו 3 כפול 800 זה 2,400, כלומר אנחנו משלמים 2,400. בסך הכל עלות האסטרטגיה זה 2,500 פחות 2,400 זה 100 שקלים. אז העלות של כתיבת אופציית כל 1280 וקנייה של 3 אופציות כל 1280 צריך לקבל 100 שקלים. עכשיו, ככל שהמדד יורד, מאחר ויש לנו תקבול של 100, אז תמיד אנחנו נרוויח בכל מצב עולם שהוא נמוך מ-1260, נקבל תקבול קבוע של 100. זה אומר שלמשקיע לא ייגרם הפסד אם מדד תל אביב 25 ירד. זאת טענה נכונה. אם כן, איפה מתקבל ההפסד המקסימלי? ההפסד המקסימלי הוא יהיה במדד 1280, ששם בדיוק מתחילים להרוויח ב-1280 פלוס. אבל עד 1280 יש לנו הפסד, כיוון שב-1280 צריך לשלם על הכתיבה של האופציות. כמה משלמים? 1280 פחות 1260 זה יוצא 20, כפול מכפיל 100 יוצא 2,000. זה מה אנחנו צריכים לשלם, ופחות ה-100 שקיבלנו יוצא 1,900. כלומר, ההפסד המקסימלי הוא 1,900 ולא הפסד מרבי של 100 כפי שכתוב. לכן התשובה שהיא אינה נכונה היא התשובה שההפסד המרבי של המשקיע הינו 100. ההפסד המרבי הוא 1,900. הטענה שהמשקיע ירוויח יותר ככל שמדד תל אביב 25 יעלה באופן חד היא טענה נכונה, כיוון שיש לנו יותר קניות למעלה מאשר כתיבה של אופציה אחת. אז ככל שהמדד יעלה, בגלל שהמכפיל הוא 3, קנינו יותר מאשר כתבנו, אז הנטייה של רווח ככל שהמדד יהיה גבוה, ולכן הטענה הזו גם נכונה שהמשקיע ירוויח יותר ככל שמדד 25 יעלה באופן חד. אם בפקיעה יקבע המדד על 1,300 נקודות, המשקיע ירוויח 2,100, זה נכון, ניתן לבדוק זאת. אם המדד בפקיעה הוא 1,300 וכתבנו 1,260, אז אנחנו משלמים 1,300 פחות 1,260 יוצא 40 כפול 100, משלמים 4,000. ומצד שני מקבלים על השלוש קניות של ה-1280, 1,300 פחות 1,280 כפול 100 כפול 3 יוצא 6,000, 6,000 פחות 4,000 יוצא 2,000, מוסיפים לזה את עלות האופציה 100, עלות הקניות והכתיבות ביחד 100, יוצא שהרווח במדד 1,300 הוא 2,100, ולכן גם הטענה הזו נכונה. אז הטענה שאינה נכונה בשאלה הזו, שההפסד המרבי של המשקיע הינו 100, הוא לא 100, אלא 1,900 כפי שהראינו.